Arthur. Son of a bitch. You're making a terrible mistake. 何人にもメールが来てるのだ。Bitch. まずいてるハトルシェル。Bitch. やめてろ、ミックシェル。מה קורה אח שלי, הכל טוב? לא יודע, כל הזמן ביפ, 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 לא נותנים לישון. בתי שאת מואר וישוב לא רחב באזור סוג טוב עם קשרה עוד לא שמעו שם אפילו על מגע באטרקציה היחידה היא שריון של צהב המצב מסתבר שחזיתי פה שחקן גועלי מודאג של הראש בחר את ביתו לשני אנשים שאת התחת שלו רוצים לשים על גחלים איך חופס נפש שני מגדל שפחים עליהם הוא מסתלבט זה לצאת בחיים word literally at the heart of your majority I never did my goal as the from a flasha hey so na gobe ne makelo it no giab fateshet boa hello hello ani shoma kol ha khayim radio 97 ve tov li mze הלו, זה שיק מדבר כאן, מה קורה לך? אה, שיק, כי בימה, כבר חשבתי שהתקשרו אליי ממבצע המפסיקים הגדול של רדיו 97. מה אתה רוצה בכלל? מר פיפוש, שתי חפרפרות נכנסו לארוגת האנטילופה שלי. פיפוש, תתעורר! הלו, כן, אני שומע כל החיים רדיו 97 וטוב לי עם זה. תוציא את הסלרי מהאוזניים, זה מר שיק מדבר איתך, בוא אליי מהר. פטשת בועה. היה שלך לכל... בחיית אימא של טאו, טאו דובון הקואלה מבגדד, איך זה קרה? זה מחשמירה שלי עומד מאחורי זה. נעים מאוד, אני חזי. השניים האלה הפתיעו אותו כשהם נכנסו. נו, כנראה שהיו ילדים ערבים. צו השעה הוא להעלים עדויות. קח את השאריות שלהם מפה, בסדר? ארגנתי לך גם שקית. הנה שקית, הנה שאריות, בבקשה. לא, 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 לא. אני מתנגד שאתה תטיל את זה עליי. שוקי בחד אופן שאני אקח לך אותם. לא נפל ולא יקום ולא קיבוץ נחום. אני מחוץ לעסק, שיק. מחוץ לחוץ של משרד החוץ שיושב מחוץ לנקודה לחיצון של העסק. מעניין את הטבור הבולט של אחותי, מר פיפוש. כל הדבר הזה לעולם לא היה קורה, לולליה, יצרת את המצב הפרוורסי הזה בו שני אנשים חולקים חיר באחת. אלפקות לא גדלות כך סתם על העצים, אתה יודע. אבל מה? מה אני צריך שזה יפריח לי את כל האוטו? לאגם וחסל, מר פיפוש. צא לדרך והתפלל שאף אחד לא ירגיש בחסרונם. מי ירגיש בחסרונם עם ערבים, לא? אבל באמת, מה עם הריפוץ? מדהיג אותי הריפוץ! זה יפריח לי את כל האוטו. רעלה בופת שעינה על בוקה כמעט הורדתי לך את הראש וואי, תראה, פעם ראשונה שאני רואה שמת לב שאין לך אוזניים, אבו ביבשה כולם חייבים להעיר לי על זה אז בן אדם החליט לעשות מעשה נועד ולהוריד לעצמו את האוזניים כי הם לא מתיישרים לו עם התסרוקת אז לכולם יש מה להגיד על זה מה זה, מה אתה מחביא שם בפגז? וואלה, אתה ממזר, אבו ביבשה מחביא שם יצניות, אה? לא, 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 בחיי שם... אמרתי לך שיש לך שם יצניות, אבו פיפשה, אז יש לך שם יצניות! יהודי מלוחלח. תהיה יצניות, גדוד שלם שם, תרי במוסקבה, מה שתגיד? תגיד לי, ראית כאן שני ילדים? נעלמו ינט ובלעה אותם האדמה. שני ילדים אלו הם של שייך מקוקו. הוא לתת לי אותה מתנה בסולחה. היום שייך מקוקו יבוא פה לנגב ככה את החמוס. אם שייך מקוקו לא ימצא ילדון שלו, הוא לעשות לנו אינטיפדה על הראש של בתשת מואב כולה. ילדים, איפה אני מכיר ילדים? מה, אני מחפן קטינים? אוי לא, אל תגיד לי רע! אל תגיד לי שלאחד מהם היה ראש כזה, שנופל כל הזמן. עוד רוב ימעלולה, בלי שאלות. תביא ילדים שלו אליי לחפלה, ואולי יעבור בסלם הכל. בתשת אני אעשה עכשיו. רצם החחל קצת, אז אין מספיק חלקים לשניים. אני צריך מישהו שישחק ילד. מישהו תינוקי! שיק. פטשת בועה. לא בא בחשבון, מר פיפוש. יש לי את הביגוניות שלי, לך יש את הביגוניות שלך. ניתן לך פרח. לא בא בחשבון? שוב. אתה חושב שיש לי סבלנות בשביל כולם? יאללה, נמאס לי. בחיית זומזום שזה נמאס לי. פטשת בועה. שלום, אלן. ובערבית אלן, אתם יודעים, ניסיתי ככה לשפוך איזה אור. נו, מה נשמע? אתה אבא, כן, דומים, דומים, ישר מזהים. הם לא ילדים שלי אפילו. יס, יס, שוקן. אחד בן ואחד בת, כמו שהיה, כמו אורגינל. ילדון שלי להשתנות. דמבו, חומוס, תפדל. אין חומוס. עזוב, מה קרה לך? קצת חומוס. אמרתי, אין חומוס! אין חומוס! אני רוצה לראות כיצד הם רוקדים ריקוד בטן חיג'י ועקי. ככה אוכל לזהות אותם.
לרקוד? טמבו, תשים דיסק בתרבוקה. איימן, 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 זה לא טוב, זה לא טוב. מה, זה היה נהדר? אמרתי, זה לא טוב. מה קרה לך? אני שחקן, תאמין לי, אני מבין בזה. טוב, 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 אני הבנתי, די, די, בסדר, בסדר, אני הבנתי את העסק כאן. קיבינימט. בסדר, תרגע, רגע אחד, תדופת. רגע אחד, שנייה, תרגיע, תוריד את הלחץ. זה בהמשך השביעית, תמשיך, אז תראה. תפגוש אותם בגיהנום, יא אבל. הלו? כן, אני שומע כל החיים רדיו 97 וטוב לי עם זה. תמיד הסתכלו עליי אחרת. ההורים שלי... נהניתי, תתקשר. אני מזכירה לך להאכיל את החתול. You're making a terrible mistake. נני, מי לא גקית לנו? מה עשית עם החתול שלי? למה אתה לא מתקשר? מה קורה אח שלי, הכל טוב? לא יודע, כל הזמן ביפ, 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 לא נותנים לישון.